ערב טוב, שבוע טוב לכולם. ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות. מאחל לכל אחד ואחת, לכולם, להצמיח שורשים כמו עץ. הייתי עובד בחקלאות, איך אמר לי, אתם חושבים שהעץ הוא טיפש, אה? אתה צריך בית, אתה צריך זה, הוא ככה עומד בחוץ. מתמודד עם הכל, הוא לא צריך לא מעיל ולא כלום. אז מה שאני אומר זה שבעזרת השם שנצמיח כל אחד שורשים, כל אחד והשורשים שלו, שורשים חזקים, ושבעזרת השם השורשים האלה יצמיחו גזע חזק וענפים ובפירות בסוף, ופירות מתוקים, ושנתמודד מול קושי, נעמוד מול הקושי ולא נפחד ממנו, נעמוד מול הקושי, מול האתגר. זה לא קושי, זה אתגר. החיים שלנו מלאים באתגרים. אז זה מה שאני מאחל, מה עוד יש להגיד? זה מה שאני מאחל בעזרת השם. ויהיו סרטונים בעזרת השם. ניקח איזה צד אחד קדימה, יש לי מה לומר. בואו נראה, תגיבו. תגובות זה משהו שנותן ממש דחיפה. כי כשרואים צפייה, בסדר, צפייה, אבל תגובה של מישהו, וואו. אז זה לא פשוט לדבר במצלמה, אבל תגובה זה וואו. אז מזמין אתכם להגיב. ובואו נראה לאן זה יתפתח כל הסרטונים הללו. וחוזר להתחלה, שאני מאחל רק טוב בעזרת השם. והכי חשוב, לכתוב את המטרות, לכתוב את היעדים, לכתוב. כי ככה לא שוכחים שהכל בראש. אנחנו הולכים לקניות ושכחנו את כל מטרות חיינו. כל מה שחשבנו בבית. דף ועט, לכתוב. זה משהו שלי עוזר ומשהו בכללי אמור לעזור לכל אחד. לכתוב מטרות. יעדים, תת מטרות, יעדים. לרדת, לפרק את זה למשימות פשוטות. ואז ככה, סטפ ביי סטפ, מדרגה. עד שאנחנו נכפוש את היעד הזה, בעזרת השם. וזהו. יאללה, תגובות, לא צפיות. ברור שגם צפיות. יאללה, ביי בינתיים.